ומכאן מתחיל, מאבק, בעצם נמשיך את הכיוון ההוא. רואי, בואו תשמע, בבקשה, לא רוצים אותך, כמו יש לך צרם קחו בבקשה אחורה, אנחנו לא יכולים שצלמו את התדריך המבצעי. קחו בבקשה אחורה. התרחק. חבר'ה, התרחק בבקשה. התרחק. אל תצלמו אותו בדרך. הוא רץ, בסדר, הוא רץ לשם ובעצם יוצא. תתרחק חבר'ה. מתרחק, אתה לא צריך את חופתי. זאת פרסה להגיע לכיכר של גטרי ממנה? עד כאן נשאר שלא נמשיך. שם יש כך חופשות. מה זה? נמשיך לרוץ קדימה עם הנשק. מבקשים את הלמים, תעתק. להתקדם בבקשה. להתקדם. זה הסוף. תצלמו את זה, תן לו את זה. זהו, תודה חבר'ה. חבר'ה, תנו לנו מפה. בסדר, אני לא אומר, אבל הוא אמר לי לא להתקדם. איפה יש שם? ותראו את זה. מה אתה רוצה?